אז בעזר השם יתברך היום אנחנו נראה את ההלכות, מה שנוגע להלכות ראש חודש. ראש חודש אב, מנחם אב, בשבת הבאה עלינו טובה בעזר השם יתברך. אנחנו מצפים שהחודש הזה, כן, בעזרת השם יהפך לששון ושמחה. ואנחנו נראה את ההלכות מה שנוגע לגבי ראש חודש, אבל קודם לכן רציתי לדבר נקודתית על ראש חודש אב, מה שהביא כאן הבן איש חי. מי שרוצה לראות את זה, הבן איש חי זה בשנה ראשונה בפרשת דברים. נקריא כמה וכמה העניינים שהוא כותב כאן בקיצור נמרץ. אומר, אתם עוברים בגבול לכם בני עשיו, היושבים בשרים ויראו מכם ושמרתם מאוד, אל תתגרו בם, כי לא ייתן לכם מארצם מדרך כף רגל וכו'. אז אומר, נראה לי בסייעתא דשמיא, אומר על פי ההקדמה הידועה גדול ראשונים, יעקב אבינו עליו השלום לקח חלקו ניסן אייר סיוון. היה כידוע חלוקה בין יעקב לעשיו בחודשי השנה. אז אומר, יעקב לקח את חלקו ניסן אייר סיוון, ועשיו תמוז אב אלול. אך נתגבר יעקב אבינו עליו השלום וחטף ממנו את אלול, ונשאר בידו תמוז ואב. נשאר ביד עשיו שני החודשים האלו תמוז ואב, לכן שלט בהם בזמן החורבן, אומר, והרע לישראל בהם. כן, לצערנו הרב, היות ועשיו זה בשליטתו, אז לכן קרו צרות לעם ישראל בחודשים האלו. אומר, אך לעתיד גם שתיים אלו יקחו ממנו. לעתיד לבוא בעזר השם יתברך, ייקח את זה מידו שוב יעקב אבינו מעשיו, את שני החודשים האלו, וישלטו בהם ישראל, ושני חודשים אלו ימים טובים לישראל. שני החודשים האלו יהפכו להיות לימים טובים לעם ישראל. עד כאן דבריהם. ככה מביא הבן איש חי. אומר, הנה, גם ידוע מה כתוב המקובלים, קליפה עשיו תיפול בזמן שיקח ממנו יעקב אבינו עליו השלום וכו' וכו'. הוא מביא פה כל מיני חשבונות של השמות שלהם וכן הלאה, לא ניכנס כרגע בעניין הזה, נדלג. אחרי זה אומר, נמצא לעת עתה אנחנו מצפים לקחת גם את תמוז ואב, שיהיו ימים טובים. וכן, אומר, בעזרת השם הימים האלה יכולים להיות לימים טובים בעם ישראל, תמוז ואב. אומר, ודבר זה תלוי בתשובה ומעשים טובים. במה זה תלוי? הרב אלמוג, במה תלוי? בתשובה ומעשים טובים. אז הפכו הימים האלו ימי שמחה בעם ישראל. והנה ידוע מה שכתב בטבת, כי 12 חודשים כנגד 12 אותיות וכו' וכו'. אז כאן הוא מרחיב הלאה וכן הלאה. גם בזוהר כתוב שם בפרשת יתרו שיש גם זה דיברנו על חודשי הקיץ, אומר הם חודשי החורף. אומר גם ידוע טבת ושבט, גם הם קשים. חס ושלום, החודשים האלו טבת ושבט, אלו חודשים קשים בעם ישראל, כנגד תמוז ואב. כמו שיש תמוז ואב, כן הרב מאיר, יש תמוז ואב, אז כך יש טבת ושבט. אלו החודשים הקשים לעם ישראל, שזה למעשה כידוע הימים שבאמת צריך גם הרבה זהירות ושמירה בימים האלו מפני הפורענויות, בר מינן וכו' וכו'. אז אומר, יתקנו תמוז ואב, זה יהפכו להיות למתוקים, לימים מתוקים גם כן, השתלשם בהם שפע רב וכו' וכו', זל מדי מתעלי יושב הגדול וכן הלאה. וכן, אומר, תמוז ואב זה מספרם תאנה, תמוז ואב מספרם תאנה. אומר, בזה יבן סייעתא דשמיא נוצר תאנה לעת עתה יכול פריה לעתיד לבוא, שיתהפכו לימים של טובה. ימים של טובה, הימים האלו, ונודע החורבן כל הרעות של ישראל מסיבת עוון עץ הדעת, שזה תאנה כידוע. עץ הדעת ידוע, יש בזה כמה וכמה דעות. מה היה הפרי שמאכלו, הדבר שמאכלו? יש אומרים חיטה, יש אומרים זה היה ענבים, יש אומרים זה היה תאנה. כן, כידוע, יש כמה וכמה דעות. היה לאכול תאנה, לא? כן, כן, מצד התולעים. כן, הרב אלמוג, חזק ברוך. אז אומר, היו בגלל עוון עץ הדעת וכו' וכולי. הנה, ואומר, יש גם שזה גפן, כמו שאמרנו, מזכיר זה בן איש חי, בזה מלכת הזמן נטע פריות, אינה גפן נטו חילה, וכולי וכולי. לכן, אומר, חודשים הם נקראים אב, שהוא עתיד להיות אב לכל החודשים. הוא אומר, למה זה נקרא אב? מנחם אב, אנחנו קוראים לזה, כן, אב, למה זה נקרא אב של כל החודשים? אבא, שהוא הראש של כל החודשים, כן, אז אומר, מאחר שנעשו בו רבות רעות, מוכרח שיהיו טובות מרובות. אומר שכל כך הרבה צרות שנעשו בחודשים האלו, אז זה יהפך להיות הימים האלו לטובה ולברכה, יהפכו להיות אב. אב, דהיינו ראש של כל החודשים מצד הברכה הגדולה שתהיה בו. עד כדי כך, זה הבטחה. ברוך השם, הנה, כבודו מאשר את העניין הזה. אז זה מה שאומר, דרך מה שאמרו הכתוב, שמחנו כמות ניתנו. כן, דהיינו כמה צרות ובר מינן שסבלו בחודשים האלו, יהפוך להיות לששון ולשמחה. אז אומר, נראה לי אב נקרא שהוא תוקן לגבי רשות התורה, לבית על בינה וכו' וכו'.
תוקף ימים רעים של חודש זה בכניסתו בלבד, רק 9 ימים, זהו, 9 ימים אלו של הראשונים של חודש אב, אלו הימים הבעייתיים. אפילו שמעתי היום, דחו את ההדחה של יועמ"שית, לא רצו, הנציגים החרדים שזה יהיה אחרי ראש חודש, דחו את זה עד אחרי תשעה באב. כך אמר לי מישהו, כתוב יהודי שיש לו דין ודברים הגוי, או חס שלום להבדיל, לא יעשה את זה בימים האלו שלו. כן, אז זה כידוע, יש לזה הרבה השלכות. אחד ההשלכות שנזהרים באמת בימים האלו, משא ומתן עם הגוי וכולי, וכן על זה הדרך. אז זהו, רק 9 ימים האלו, כי הרבה שואלים עד מתי. כתוב משנקרא עד ממתים בשמחה, לא מובא במשנה, בגמרא, עד מתי נגמר העניין הזה של המיעוט בשמחה. אז למען האמת יש בזה כמה דעות, כן הרב מאיר? כמה דעות יש בזה? יש אומרים עד אחרי תשעה באב, יש אומרים לא, עד שבת נחמו, ויש אומרים לחכות עד ט"ו באב. 3 דעות יש באמת בעניין הזה. עניין של דברים שנוגעים סימן טוב, ברכה או מזל, עד מתי לעכב את זה. אז יש בזה 3 דעות. אז הבן איש חי נוקט כמו הדעה שזהו, עד 9 באב, לא יותר מזה. לא צריך אדם לחשוש מעבר לזמן הזה, אז זה מה שאומר, יש בהם 216 שעות כמניין גבורה וכו' וכו', ואת תוציא מהם את 4 שעות שהוא שליש האחרון של יום תשעה באב, שאז נולד המשיח, שאז כידוע שישנה מנהג שנהגו בקהילות צפון אפריקה בעיקר, זה מצוי שמארגנים את הבית אחרי חצות היום, לקראת סוף היום של תשעה באב, היית תגיד לכאורה, זה נגד ההלכה, זה היסח הדעת. איך עושים? אדם צריך להיות באבל, לא עכשיו בניקיון ובסדר, לא. אבל הנח להם לישראל, כך היה מנהג, נדבר על זה בעזרת שם ביתו בזמנו, ונהגו בדבר הזה. למה? כי לחזק את האמונה במשיח, כן הרב אלמוג, למה נולד המשיח? נולד המשיח ומצפים, יחלים לעניין הזה. זה לא פשוט. אז לכן, ברבע האחרון של היום, מחצות ואילך, כבר יש נוהגים בזה כל ההנהגות של התארגנות בענייני הבית. אז אומר פה, יש בזה עוד חשבונות טובים, חשבונות שהוא עושה כאן, לא ניכנס בעניין הזה. אומר 2 החודשים האלו הם כנגד 2 העיניים וכן הלאה, עניין ירדו מים וכו'. ואז אומר פה שהכל צוואר נעשה כל, עין עין בירו בשום ציון, זה, על מה זה עיניים? זה 2 החודשים האלו, תמוז ואב. כן, וגם אומר פה, יש פה עוד כל מיני חשבונות שעושה פה הבן איש חי על פי דרך הקבלה, לא ניכנס בעניין הזה, אבל כל פנים הוא אומר בשוב השם ישיבת ציון, אז ימלא שחוק פינו וכו' וכו', שזה באמת העניין של הנושא על המוטב, שיהיה לעתיד לבוא, יהיה נושא על המוטב, דהיינו טובות מרובות. טובות מרובות יהיה לנו בימים האלו. אז זה הבטחה, הנה אנחנו נכנסים בשבת, מחר בלילה, לחודש אב, מנחם אב, לא להיות עצוב, שכביכול זה, אדם רואה את הדברים שחור, לא. הנה, הבן איש חי מעודד אותנו, כותב פה על פי הספרים הקדושים, שזה רק זמני, לא יותר מזה. ימים האלו יהפכו להיות לששון ולשמחה בעם ישראל. לכן, כמה אנחנו באמת צריכים להתפלל, לייחל, לכך ראית מה שכותב פה הבן איש חי, שבמה זה תלוי, שתמוז אב יהפכו להיות לימים טובים בזכות התשובה. התשובה שנעשה, זה רק עניין שתלוי בנו. תלוי בנו ובעזרת שם במהרה בימינו. טוב, זה רק היה הקדמה לגבי חודש אב, נראה מה שנוגע לגבי ראש חודש. אז זה כידוע שמחר בלילה, אז זה ליל ראש חודש, שאנחנו כידוע, כן, נכנסים לחודש הזה, חודש אב. אז נראה את ההלכות מה שנוגע לראש חודש. כידוע שהימים האלו למעשה, אנחנו תמיד מזכירים את זה, היו אמורים להיות חג לכל דבר, חג. כמו שיש לנו את פסח, שבועות, סוכות, כנגד אברהם, יצחק, יעקב, אלו החגים. אז כך גם היה אמור להיות עוד 12 חגים. מתי? בראשי חודשים. היה צריך להיות חג, ממש חג לכל דבר, כנגד 12 שבטים. אבל לצערנו הרב איבדנו את זה. איבדנו את זה לעת עתה, למה? בגלל חטא העגל. חטא העגל, אז זה חשבון ארוך יש. לא לחשוב שזה נגמר העניין שמשה רבנו נאמר לו סלחתי כדבריך, לא. זה אמר לו, טוב, אני לא אפרע את זה במזומן, בר מינן, זה רק על שונאי ישראל, אובדן מוחלט. אלא טיפין. אני אקח מעט. כל הפורענויות שבאה על כלל עם ישראל, בר מינן, מלחמות, מגפות, מחלות, מצב כלכלי קשה, אנטישמיות, גזירות קשות וכו', שלא נדע, זה חטא העגל. גם צרות פרטיות. איך? ראש אחד, גואל לנו. לא, אין השאלה, נכון, כן, נדבר על זה בעזרת שם, וגם בנוסף לזה, אומר, גם צרות פרטיות, שידוכים, חינוך ילדים, פרנסה,
ושלא נדע, אז גם כן, כל הבעיות האלו זה גם חשבון של חטא העגל. אז זה אנחנו צריכים לדעת כמה באמת אנחנו צריכים להשתדל לתקן. אנחנו נמצאים בעולם התיקון. עולם התיקון אנחנו נמצאים, וזה למעשה דבר המוטל עלינו. אז גם נקרא פה כמה מילים שאומר פה הבן איש חי, אומר, נראה בסייעתא שמיא פי מה שאמרו בירושלמי, 12 ראשי חודשים, רואים להיות מועדים ורגלים כמו 3 רגלים, כמו פסח שבועות סוכות, אותו דבר בדיוק. אך אחרי שחטאו הפסידו אותם. למה לא? זכו שיהיה להם מועדים גמורים כמו 3 רגלים וכו', ואז הוא אומר לעתיד לבוא, הוא יחזור עטרה ליושנה, תראו שזה יהיה חג לכל דבר. כך הוא כותב וכן הלאה, ואז אני מדלג פה, אומר הטעם, לכן נשים נהגו להימנע מעשיית מלאכה. כן, מה הסיבה? מה העניין שנשים נמנעות מעשיית מלאכה? בגלל מה? בגלל שהם לא חטאו בחטא העגל, הם היו פסיביות, לא אקטיביות. לקחו מהם בכוח. בעל כוחם לאונצם את הזהב כידוע, אז הם לא חטאו, לכן להם נהפך להיות היום הזה ליום של חג, יש בו קדושה. כלומר, לכן אסור לבעל לקוף את אשתו לעשות מלאכה. מה הכוונה? מלאכות כבדות, תפירה, סריגה, ניקיון יסודי, חייצה בזה, כל הדברים האלו, כביסה ביד, זה אישה לא תעשה ביום ראש חודש. אבל מלאכות קלות אין בזה שום בעיה. בישול, אפייה, ניקיון שטחי, חייצה בזה, או אישה שגם היא מחויבת לפרנסתה, לפרנסת הבית, יוצאת לעבוד, המסייעת ביד בעלה ללימוד התורה, אשריה, זכות גדולה יש בחלקה, לא פשוט. אז לא תיקח חופש, לא צריכה לקחת חופש, אלא תלך לעבוד כרגיל, כי זה צורכי פרנסה. פרנסה זה עניין של גובל לפעמים פיקוח נפש, עד כדי כך. וגם האיש דנים בפוסקים, האם גם עם העת מלאכה או לא, אז יש בזה דעות. בן איש חי אומר שכן, קצת יוריד משעות העבודה שלו. האיש יוריד שעות העבודה שלו ביום ראש חודש. מרן החידה אומר לא, פטור, כל הפטור הוא דבר ועושה נקרא אידיוט. כאילו אין צורך. בדבר מחלוקת, יש פה בין מרן החידה לבין הבן איש חי, אלו ואלו דברי אלוהים חיים. אבל על כל פנים, האישה היא מעלה ביום הזה, לכן אומרים, אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. הרב מאיר, מה זה אבן? אבן אישה היא אקטיבית, קרקע עולם. למדת הגמרא ביבמות, היא נקראת כאילו פסיבית, זה ביטוי של הגמרא כמו קרקע. שהוא על הרצפה, כן, שהפסיבית לא בהיא, מעשו הבונים, כל יום אתה אומר בשקט, שלא תשמעו החיות, שלא עשני אישה, ישמעו אותך בכל רם, יכולים קצת להתרגז. אז אומרים שלא עשני אישה, כל יום, הייתה לראש. האישה הזו נהפכה לראש, מתי ביום ראש חודש? אז זה צריך לייקר את האישה. תמיד, כל השנה, בעיקר בראש חודש, לתת לה את הכבוד הראוי לה, שבאמת, הנה, אכן היא זכה באמת ליום התעלות, יותר מאשר האנשים. וכידוע, יש בזה מנהגים, בערב ראש חודש נהגו להתענות, אחינו האשכנזים עושים יום כיפור קטן, תפילה, ספרדים היו עושים תיקון כרת, בליל ראש חודש, יש כאלו הם מתענים, עושים צום, תענית, חשבון הנפש וכולי, זה כן, זה בערב ראש חודש, אבל ביום ראש חודש אסור להתענות, רק תענית אחד, יחידה, אם האדם ראה חלום לא נעים והוא לא נרגע, קשה לו להסתפק בהטבת חלום וכולי, אלא אומר אני רוצה להתענות, כמו שכתוב בגמרא, יפה תענית לחלום, כאש הנאורת, ידוע, התענית שורף את הגזרה שבאה דרך החלום. כך כתוב בגמרא, אז הוא לא נרגע, כמה שאתה אומר לו מספיק, תענית הטבת חלום. למה הטבת חלום? כי הכל הולך פתרון הפה, כך כתוב בגמרא, בברכות, וכך גם הוא נפסק להלכה. זה מספיק, פתרון הפה וזהו, הולך 3 אוהבים שלו, לא ילך ל3 שלא אוהבים אותו, אחרי זה בר מינן שמרחם, לך תדע מה בליבם עליו. אלא 3 אוהבים, חלמת טבח חזר, חלמת טבח חזר, וזהו, בזה נגמר העניין. אבל על כל פנים, אדם יחשוב באמת שהכל לטובה ולברכה, ובעזר השם יתברך, אז על ידי כך יהיה החלום לסימן הטבה. כן, אבל על כל פנים, אם הוא לא נרגע ורוצה לצום, מותר לו לצום, אבל יעשה יום אחד נוסף תענית, שביטלת פה כבוד לראש חודש. אז לכן האדם צריך להתענות, כן, זה לגבי העניין הזה, וכידוע לגבי ריבוי אכילה, מצווה להרבות באכילה, ביום ראש חודש, יוצא ביום חול, מוסיפים דבר לכל ראש חודש, אם יוצא בשבת גם צריך... עצור, מוצא שבת, כן, זה לגבי הזה, אבל הכל... שבת זה? לא, לא. כן, בעזר השם יתברך. אז הכל פעם מצווה להרבות בסעודה בראש חודש, לכן לקנות איזה ארטיק טעים, איזה פרי משובח, או משהו, איזה גלידה, כן. גלידה לכבוד ראש חודש, עוד מה, יש לכם רעיון? מה אפשר?
מה אפשר לקנות לכבוד ראש חודש? לשמח את האישה והילדים. גלידה אוהבים, עכשיו קיץ, נכון? גלידה ארטיקים. תסלוקים וכן הלאה, פירות, מה אומר? כן. כן. טוב, טוב. אז זה כל אחד יתענג באשר הוא, וישמח אדם באמת ביום הראש חודש, באכילה, ואם זה היה יוצא ביום חול, אז צריך לפרוס עם מפה אם אפשר, וחול בשר אם אפשר, לשתות יין, לעשות לחיים, יחד עם בני הבית. ראיתי הסטייפלר, רבי יעקב ישראל קנבסקי, זה רוצה לברכה, אז יום ראש חודש ככה היה הנהגה שלו, היה פורס מפה. פורט מפה ושם לחיים, והיו מברכים את הברכה, היה מברך את בני הבית לחודש טוב, לחיים טובים שלום. לכן, דרך אגב, גם יש כאלו שמדליקים נרות לנשמת הנפטרים, הצדיקים וגם מכיריהם. לא יודע מאיפה המקור. ראיתם, הרב נדב? ראית המקור לעניין? ראיתי המון העם נוהגים להדליק בליל ראש חודש נרות לצדיקים וגם למכיריהם. יש לזה מקור? או שזה סתם עניין רגש? לא... יש עניין, זה 4 נרות להדליק בראש חודש. כן, כן, זה לכבוד ראש חודש. זה לכבוד ראש חודש, כבוד שאנחנו עושים לראש חודש. אז זה מצד הכבוד. אני מדבר על נרות לנפטרים. ככה ראיתי שנהגו עמך בדבר הזה. אני לא יודע אם יש איזה מקור, לכן שאלתי. אבל נכון, צודק, הבן איש חי אומר 4, כנגד העולים בתורה. העולים בתורה. טוב, זה מדליקים את הנרות, כמו שאמרנו, פעם לא היה חשמל. אז צריך לכבד את זה, אז נרות, 4 נרות, ולא לשכוח יעלה ויבוא, עוד מהתפילת, הנה ברכי נפשי, עוד 3 דקות, נאמר ברכי נפשי, ויש את האמירת הברכי נפשי שאנחנו נכנסים לתפילה, יעלה ויבוא, לא לשכוח, בלילה זה לא מעכב, אם לא אמרת לא חוזר, אבל ביום, שחרית מנחה, אם לא אמר צריך לחזור, צריך לחזור, לכן מנהגנו הספרדים להגביה את הכל, אמר יעלה ויבוא, בכל רם. וראיתי אחד מגדול עולם, חזוני, כן, כתב בספרו, מובא בשמו, אמר שלמה עושים את זה, זה לא כבוד הציבור, כך ראיתי, אבל במהלך הזמן ראיתי שטבח שמות, תראו כל מנהג זה יסודו ברי קודש, מביא את זה הרב דוד בונפיד, תלמידו של הרמב"ן, של רבי משה בן נחמני, רבי דוד בונפיד, הוא כותב שכך היה מנהג הספרדים, להגביה את הכל שאומרים יעלה ויבוא. למה? כדי להזכיר לציבור, כן, שלא יבואו לך ברכות לבטלה וכיוצא בזה. אז הנה, אתה רואה, מנהג ישראל, הנח להם. היו שטענו, זה לא כבוד הציבור. מה זה, צועקים, יעלה ויבוא, יעלה ויבוא, זה לא מתאים, אז אבטיח בשקל צועקים פה עכשיו. מה קרה? מה קורה פה בדיוק? אז על כל פנים, אז זה באמת העניין שאכן, זה באמת התזכורת לציבור. וברכת המזון, אם לא אמר, לא צריך לחזור. לא צריך לחזור, את ההלל יאמר בשמחה, בהתלהבות, בחשק, בכל נעימה, ישתדל אדם אם יכול גם לעלות לספר תורה. אם אדם יכול לעלות ספר תורה, הנה מה טוב, אומר הבן איש חי שאביו היה משתדל לעלות עליית רביעי. עליית רביעי לספר תורה, ויש בזה באמת עניין, אבל על כל פנים, העלייה לתורה ביום ראש חודש, יש בזה עניין, ועוד דבר לגבי ברכת ההלל. האם מברכים על ההלל או לא? ידוע, מחלוקת. לפי הרמה מברכים, מכך מנהג אשכנזים. לפי מרן לא מברכים, כך מנהג הספרדים. אלא מה? מה נעשה? שעד היום תראה בהרבה מקומות בארץ, כולל נתיבות, בעיקר יוצא צפון מרוקו, יוצא מרוקו ויוצא טוניס, הם ישנם, לא כולם, לא, מדגיש לא כולם, נוהגים לברך על ההלל. למה? כך נהגנו בחוץ הארץ. עכשיו באו לארץ, רוצים להמשיך את המנהג, אז לא ניכנס פה במחלוקת הגדולה, האם יפסיקו את המנהג וילכו כמו דת מרן, השולחן ערוך, לא לברך, או ימשיכו מנהגם, לא ניכנס בעניין, זה מחלוקת גדולה מאוד מאוד, אבל כל פנים, מה שבאמת מן הראוי שלא יהיה מחלוקת, כן הרב אלמוג, שלא יהיה מחלוקת, פתאום יבוא בן אדם ויחליט, רבותיי, לא מברכים, ורוצה לקוף את הקהל. פעם הייתי בשטיבלח של הבוקר, אז לפני שהיה בית בוכריס, לפעמים היה פה ושם, נצטרך להתפלל בשטיבלח, טוב אני רואה, אדם מכתיב לציבור, אומר רבותיי, לא מברכים, אנחנו ספרדים, דת מרן. אז באו חלק מהמתפללים שאומרים, תשמע, הכל טוב ויפה, אתה לא תקבע לנו פה. יש פה תקנון, יוצא ג'רבה, עשו תקנון בבית כנסת, שהקימו את הבית כנסת, אמרו, מי שעולה להלל, חייב לברך. למה? כך נהגנו. כך נהגנו בג'רבה, לכן אנחנו מברכים. לכן ספרדי בזה נסיים, הגיע הזמן ששומע את הברכה, אם יענה אמן או לא, דת הרב עובדיה שלא יענה אמן. דת הרב אבן זירא אבא שאול, אני דיברתי איתו על זה,
הוא אמר כן, אמר לי תסתכל בביאור הלכה סימן רשת ט"ו, שם מובא שם לגבי אם אדם לא מחויב, שומע את השני שהוא מחויב, יענה אמן, כך גם כתב בספרו אחרי זה. באור לציון כתב את העניין הזה. לכן יש עצה לפתור את הבעיה. איך עצה? אם אתה שומע ספרדי שמברך על ההלל כמו מנהג אשכנזים, ואתה לא לענות, לא לענות, תגיד ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. כשאתה אומר אמן ואמן, אתה מתכוון לברכה. גם עכשיו אנחנו נאמר ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. תזכו לחודש טוב ומבורך. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנן בן הקדשא אומר